בוקר טוב, ברוכים הבאים לכנס ריבונות הפותח את מבצע התרמה למען הריבונות על יהודה, שומרון ובקעת הירדן. למדנו מתלמידי הגר"א שאנו צריכים לעשות את הצעדים הראשונים. ריבונו של עולם גואל את ישראל דרך התעוררות שלנו. המעשיות שלנו היא זו שדרכה הגאולה מתקדמת. הרב צבי יהודה אומר, בנו של הרב קוק, אנחנו כולנו מתפללים לסייעתא דשמיא, אבל ריבונו של עולם רוצה סייעתא לשמיא. כדי לבנות את תהליך הריבונות יש צורך באנשי אמונה שיתנו סייעתא לשמיא. משה אמר, תביאמו ותתאמו בהר נחלתך. מה זה תתאמו? להביא אותנו לארץ ישראל, אני מבין. אבל מה זה לטעת אותנו בארץ ישראל? להביא אותנו זה כבר קרה, כולנו כאן. אבל עדיין לא עשינו ותתאמו. ותתאמו הכוונה לשים שורשים עמוק עמוק באדמה הזאת. וככל שהשורשים שלנו יהיו נטועים יותר באדמה הזאת, ככה הגאולה תתקדם יותר בכיוון הנכון. מדוע אנחנו פה? אנחנו פה מהרבה סיבות. אבל הסיבה העיקרית, בגלל שזה הכי נורמלי. איך אפשר לא להחיל ריבונות על ארץ ישראל? מה בעצם עשה טראמפ? אז הוא בעצם חיבר מחדש את השורשים של מדינת ישראל לאמת, שאנחנו לא איזושהי מחנה פליטים של האום, של כל מיני ניצולי שואה. אנחנו הקמנו כאן את הבית הלאומי של העם היהודי, בגלל שזה הארץ שלנו מקדמת דנן. והמשמעות של הדבר הזה היא אדירה. כי במהלך לפחות שני הדורות האחרונים, אם לא יותר ובעצם יותר, אז אנחנו רואים ניסיונות של גורמים רבים בקהילה הבינלאומית, להגדיר מחדש את הציונות ואת היהדות כדבר שנולד לאחר השואה, כתוצאה מהשואה. בענף יד הוא בעצם זרק את הכל, כמו שצריך, לפח הזבל של ההיסטוריה, ואמר ברור שירושלים היא הבירה של העם היהודי, תמיד הייתה ותמיד תהיה. המאזן הוא בוודאי של רווח מהחלת הריבונות, ומי שירוויח מהחלת הריבונות זה רק, זה שני הצדדים, קודם כל, זה עם ישראל והערבים שתקועים במצב הזה שהוא לא עושה להם שום טוב, והוא לא יעשה להם שום טוב גם אם יחכו עוד 100 שנה. גם להם זה לא יעשה שום טוב. אז מבחינה כלכלית, מה שמוכרים לנו שזה בלתי אפשרי כי זה לא ישים, אני אומר לא רק שזה ישים, אלא זה פתרון. זה פתרון לאיכות החיים ולרמת החיים שלנו ושל הערבים, ולכן אין ספק שזה יקרה, כי אין שום פתרון אחר. אנחנו חייבים לצאת מתוך הפרדיגמה החולנית הזאת, שבה אנחנו שואלים את עצמנו בשאלה, האם מישהו מכיר בנו בכלל? מי זה בלפור? מי זה בלפור לעומת אברהם אבינו? לעומת משה? מי זה בכלל? ההכרה הריבונית שלנו לא תלויה באף אחד אחר. להחליט שאנחנו קובעים את סדר היום שלנו מבלי לקחת בחשבון אף אחד. ואז השלבים המעניינים שבהם מתחילה תמ"א מספר 100 הוא התהליך הבא. מרגע שאנחנו קובעים מה היעדים, מה השימושים, איפה יהיה מרכז הארץ, ותכף ניכנס לזה, אנחנו באופן מעשי ובאופן חוקי קובעים למעשה איך תיראה הריבונות שלנו, כי אנחנו קובעים איך אנחנו מסדרים את הבית. רבותיי, עכשיו מתחילים 48 שעות של תכלס. נדיה עבדה המון המון, מאוד מאוד קשה. איפה איש? תסביר פה מה קורה. אני לא יודעת להסביר, רק נדיה, ובאמת השקיעה בזה את כל האנרגיות. היום קיבלנו אנרגיות מכל המרצים, ועכשיו נדיה. מה?
הכל ביחד והכל ביחד איתכם. אני אגיד לכם ממש שתי דקות, אבל זה מאוד חשוב. אנחנו הולכים לגייס בעזרת השם ובעזרתכם 120 אלף דולר. אז יש אנשים שאומרים וואו זה כל כך הרבה כסף, וכמובן שזה הרבה כסף, אבל כשאנחנו חושבים על כמה השמאל מקבל כדי לדחוף כבר כל כך הרבה שנים, אנחנו מדברים על מיליונים. אנחנו לא צריכים באמת 120 אלף דולר כדי להגיע לריבונות, זה לא יביא אותנו לריבונות שתבינו, וגם לא 240 אלף. אם היה המספר שבאמת היינו צריכים כדי לעשות את כל מה שדיברנו עכשיו, רק זה, זה כמה מיליונים של דולרים. אבל נתחיל עם ה-120 אלף. רק שתבינו, עיתון אחד שאתם כל חצי שנה מקבלים, פעם שאלו אותנו למה אנחנו מקבלים עיתון רק פעמיים בשנה, למה אתם לא יכולים? כל עיתון כזה זה 35 אלף דולר. זה ב-200 אלף עותקים. אז שתבינו מה זה 120 אלף דולר. זה ארבע עיתונים. או זה עיתון אחת וקצת תמה וקצת כנסים, שתבינו. אבל הכסף הזה, ברוך השם, בזכות הכסף של כל אחד ואחד מכם, אנחנו נוכל להמשיך.